שלום לכן, נשות המילואימניקים ואנשי הקבע היקרות. שמי שאול עקביה ואני מנהל את עמותת הבית, ליווי והעצמת משפחות. בעברי טייס מסוקי אסעור בחיל האוויר ומנהל בית ספר. כיום אני מלווה מנהלי בתי ספר בפריפריה. במהלך למעלה משנה של לחימה מתמשכת, אתן, נשות המילואימניקים ומשרתי הקבע, נושאות על כתפיכן את הנטל הכבד של שמירת המשפחה. אנחנו רואים מקרוב את האתגרים שאתם מתמודדות איתה. הילדים שמתגעגעים, הקשיים הכלכליים והזוגיות שמרגישה לפעמים לבד. מאז 7 באוקטובר עמותת הבית פועלת כדי לעמוד לצדכם. הקמנו מערך מקצועי של מלווה משפחה, אנשים עם ניסיון, שיתנו לכם תמיכה אישית, מקצועית ורציפה. חשוב לי להדגיש שאנחנו נשענים על תשתית של שנים רבות, בהן ליווינו משפחות צעירות וסייענו להן לצאת ממשברים. הרעיון הוא להעניק מעטפת ליווי בראייה הוליסטית, על ידי מלווה משפחה אישי שיחנוך אתכן את המשפחה שלכם בתחומי הזוגיות, ההורות, הקריירה וכלכלת הבית, תכלס בכל מעגל החיים. בקצה שלו מבט לעתיד ובנייה של חזון משפחתי. בסיום התהליך אנחנו צופים כי כל משפחה שתבחר להיות חלק מהבית ולהשתתף בתהליך תחזור להיות ישות משפחתית חזקה ויציבה שיש לה את הכלים להתמודד עם אתגרי החיים. אף אחת לא צריכה להתמודד לבד, אף משפחה איננה לבדה. אני מזמין אתכם להצטרף אלינו אל משפחת הבית.